הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני, דרשו אדוני בעוזו, בקשו פניו תמיד, זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטתיו, זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו, הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ משפטיו, זכר לעולם בריתו, דבר ציווה לאלף דור, אשר קראת את אברהם, ושבועתו לישחק, ויעמידיה ליעקב לחוק לישראל, ברית עולם, למור לך, אתן את ארץ כנען, חבל נחלתכם, בהיותם בתי מספר כמעט, וגרים בה, ויתלכו מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר, לא הניח אדם לעושקם, ויוכח עליהם מלאכים. אל תגיעו במשיחי ולנביאי, אל תראו. ויקרא רעב על הארץ, כל מטה לחם שבר, שלח לבניהם איש, לעבד נמכר יוסף, הנו בכבל רגלו, ברזל בנפשו, עד עת בו דברו, אמרת אדוני צרפתו, שלח מלך ויתירהו, מושל עמים ויפתחהו, שמו אדון לביתו, ומושל בכל קניינו, לאסור שריו בנפשו, וזקניו יחכם, ויבוא ישראל מצרים, ויעקב גר בארץ חם, ויאפר את עמו מאוד, ויעצימהו מצריו, הפך ליבם לשנוא עמו, להתנכל בעבדיו. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו, ומופתים בארץ חם. שלח חושך ויחשיך, ולא מרו את דברו, הפך את ממם לדם, וימת את דגתם, שרץ ארצם צפרדעים בחדרי מלכיהם, אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם, נתן גשמם ברד אש להבות בארצם, ויחגפנם ותענתם, וישבר עץ גבולם, אמר ויבוא הרבה וילק במספר, ויאכל כל עשב בארצם, ויאכל פרי אדמתם, ויח כל בכור בארצם, ראשית לכל עונם, ויוציאם בכסף וזהב, ואין בשבטיו כושל, שמח מצרים בצאתם, כי נפל פחדם עליהם, פרס ענן למסך, ואש להעיר לילה, שאל ויבס אליו, ולחם שמיים יסביעם, פתח צור ויזובו מים, הלכו בציות נהר, יזכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו, ויוציא עמו וססון ברינן את בחיריו, ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים יירשו, ועבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. הללויה.